מחר כף טבת, יום ההילולה של הרמב״ם, של אביר יעקב. שוב, בלוח היום-יום, הלוח פתגמים שהרבי סידר, לפי ימות השנה, יש פתגם חשוב ויפה משהו מאוד מאוד יסודי בכל עבודת השם בדרך החסידות. לעוצמה והכוח של חברותה בעבודת השם, של אז נדברו יראי השם, החיבור של שני חברים ביחד בעבודת השם. השון שם, אדמור האמצעי ענה לאחד ביחידות, אני קורא בעברית, כתוב שם ביידיש, כשאחד מדבר עם רעהו בענייני עבודה, והם לומדים יחד, הרי זה שתי נפשות אלוקיות על נפש טבעית אחת. שיש שני אנשים שהם מתדברים בעבודת השם, לומדים ביחד. כל שכן שהם מנסים להתוועד ביחד על מה שהם למדו, יש לזה כוח מיוחד. והכוח כאן הוא שיש שתי נפשות אלוקיות שמתעמתות, שמתקוטטות עם נפש בהמית אחת. זה שצריכה להיות חברותה בעבודת השם, ששני אנשים ביחד יתדברו בענייני עבודה, זה שצריכה להיות חברותה בכלל, זה משהו מאוד מאוד יסודי, ושהכל זה לא חברות או מיתות, יסודי היסודות. זה שהחברות הזאת מתדברת בענייני עבודת השם, ולא רק בלימוד גרידה, גם זה לא חידוש גדול, נגיד את זה ככה. כלומר, זה ודאי משהו שחשוב, וחשוב לעמוד על הנחיצות שלו, אבל צריך להבין מה החידוש כאן של אדמור האמצעי. בדבר הזה, כמו שנראה, יש סוג של חידוש בדבר הזה. אבל העיקר החידוש כאן זה ההשכלה שיש כאן, שמצב כזה הוא שתי נפש אלוקית, נגד נפש בהמית אחת. הרי לכאורה לשני החברים יש גם נפש אלוקית וגם נפש בהמית. בן אדם יושב לבד, יש נפש אלוקית מול נפש בהמית או טבעית, כמו שזה כתוב כאן, אחת. ואם אנשים יושבים ביחד, אז כל אחד מביא את שלו. אז לכאורה יש שתי נפשות אלוקיות ושתי נפשות בהמיות, אבל החידוש כאן הוא שזה שתי נפש אלוקית נגד נפש בהמית אחת, שהנפשות האלוקיות מצטרפות זו עם זו, אבל הנפש הבהמית לא. הנפש הבהמית כל אחד בפני עצמה, ועד ששניהם מדברים על עניין אחד, על בעיה אחת, בעבודת השם, אז שתי הנפשות האלוקיות מתוועדות איך להתמודד עם הנפש הבהמית האחת, ואחר כך עם השנייה, אבל כל פעם זה בנפרד. שוב, במובן מסוים, זה עיקר החידוש כאן. נתבונן קצת דווקא קודם כל בחידוש הזה, ואחר כך נחזור ומתוך זה נעמיק קצת יותר בחידוש כאן של שאדמור האמצעי ענה, שאדמור האמצעי אולי באמת פחות כתוב בפתגם כאן בעצמו, בפתגם כאן בעצמו כתוב רק התוכן הזה, רק החידוש הזה. כששניים מדברים בענייני עבודה ולומדים ביחד, זה שתי נפש אלוקית נגד נפש בהמית אחת. כשמסתכלים במקור של זה, רואים שאצל אדמור האמצעי זה היה מהלך, לא רק חד פעמי שהוא אמר ככה למישהו ביחידות, אלא הוא הדגיש והוא חידד את העניין של חברות בעבודת השם. זה כבר כשמתרחבים כאן קצת בתמונה, לזה נחזור. קודם כל, הוורט הזה בעצמו, שוב, לכאורה יש כאן שני אנשים,
כל אחד בנפש, בהמית אחת ונפש אלוקית אחת. אז זה היה אמור להיות שהם ביחד שתי נפשות אלוקיות ושתי נפשות בהמיות. ואף על פי כן, כתוב כאן שיש שתי נפש אלוקית נגד נפש בהמית אחת. וזה עיקר וורט, עיקר החאפ כאן, עיקר הרווח. שוב, שניים, זה לא רק מכפיל כוח, כן, כמו שהיה גם, גם, גם במונה וגם במכנה, אלא זה מכפיל כוח ב... הכוח של הקדושה מכפיל את עצמו, והכוח של הקליפה, והכוח של הקליפה, לא מכפיל את עצמו, הכוח של הקליפה, של הנפש באמת נשאר כמו שהוא היה, והכוח של הקדושה מכפיל את עצמו. למה? יש, נגיד קודם ההסברים שכתובים על הדף, נקרא לזה, יש לוח היום עם המבואר, עם הרחבות, עם מקורות, עם ציונים, אז הם מביאים שתי ציטטות, שני הסברים לדבר הזה. הסבר אחד שהרבי הקודם, שכל הפתגם, מקור, כמו כל לוח היום יום, כל הפתגמים, זה הרבי ערך, הרבי ליקט, או ליקט מתוך מאמרים ושיחות, והרבה מאוד אגרות של הרבי הקודם, של הרבי הרייץ, של חמיב. אז הרבי הרייץ בעצמו מסביר שהנפשות הבהמיות הן שונות. יש כל מיני פתגמים כאלה של כולם טוב אותו דבר, אבל כשלא טוב אז כל אחד זה אחרת. או נגיד זה בצורה פשוטה, כמו שאומר בספר התניא בפרק למד ב', שמצד הנפשות, שהפירוט בין האנשים הוא מצד הגוף, והגוף שם כולל את התדמית האישית, את הנפש הבהמית, אבל מצד הנפש האלוקית, כולם מתאימות, ואב אחד לכולנה, ולכן כל מצוות ואהבת לרעך כמוך, זה בעצם להגביר את להגביר את הצורה על החומר, להגביר את הנפש על הגוף. מצד הנפש האלוקית, כולם מאוחדים, כולם שואפים לאותו מקום, כולם מתאימים. ומצד הנפש הבאמת, שם יש פירוט, כל אחד עם האינטרסים שלו, כל אחד עם אופי שלו, הרע הייחודי שלו, ולכן כשמתמודדים עם בעיה מסוימת, אז הבעיה שיש לנפש הבהמית היא לא, הבעיה שיש לנפש הבהמית שלי, או התאוות שלי, או הרע שלי, זה משהו ייחודי לי, עם הנפש האלוקית, אני, כולנו שואפים לאותה עבודת השם, באותו אופן, אז בהחלט אפשר להתחבר עם נפש אלוקית של יהודי אחר, אנחנו מכוונים לאותה מטרה. אבל נפשות הבהמיות, כל אחת יש לה את התאווה שלה, כל אחד יש את הרצון שלה, כל אחד יש לה את הבעיה שלה הייחודית, ולכן זה לא אותה בעיה. אנשים מדברים על התמודדות שיש לי, זה לאו דווקא התמודדות שיש לחבר, אז שתי הנפשות האלוקיות מתקסות עצה איך להתמודד עם הבעיה של הנפש הבהמית האחת, הנפש הבהמית שלי, אחר כך הנפש הבהמית של החבר שלי. זה הסבר אחד. הרבי מוסיף כאן הסבר הלכתי, אומר שיש כלל בהלכה, אין אדם חוטא ולא לא. אדם לא חוטא אם זה לא בשביל עצמו. בן אדם לא רוצה לחתור, רק מה? יש לו תאווה. אז בשביל לספק את התאווה שלו, הוא מוכן לחתור. אבל בשביל התאווה של מישהו אחר, למה שאני אפסיד, למה שאני אעשה דבר לא טוב, או למה שאני גם יענש אחר כך על, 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 על משהו שהוא לא החשק שלי, הוא לא הרצון שלי, הוא לא התאווה שלי. ולכן אין אדם חוטא ולא לא. אותו דבר, שתי הנפשות האלוקיות, כן, בן אדם כן מוכן לעשות מצווה, ולא, לא. עד רבה, הוא רוצה להוסיף מצווה, ולזכות, ויש ערבות, כל ישראל ערבים זה בזה. אז שתי הנפשות האלוקיות ססות לשתף פעולה בדבר הטוב, ונפש הבאמת שלי, כמה שהיא עלולה לכל דבר רע, ורוצה את התאוות שלה, ורוצה לחתוא, זה בשבילי. אבל לא בשבילך. אז
הבעיה שלך זה הבעיה שיש לך תאווה, אני לא הולך לשתף עם זה פעולה. ולשתי הנפשות האלוקיות מתחברות, והנפשות הבהמיות לא, כל אחד שקוע באינטרסים שלו, בתאוות שלו, ולא מוכן לקחת סיכון או לחתור בשביל השני. אז כל אחת עומדת בפני עצמה. העומק כאן של העניין, מעבר להספרים, גם הספרים בסופו של דבר הם קרובים והם נובעים מאותה נקודה פנימית, שכעת נאמר, העומק של העניין הוא שהגדר של הנפש הבהמית, הטבע, האופי של הנפש הבהמית, וזה לא, זה לא מקרה, זה העצם ההגדרה שלה, שהיא לעצמה. ביידיש קוראים לזה פרזיך, לעצמו, אחד שכל דבר שהוא עושה הוא חושב, מה האינטרס שלי? מה אני ארוויח מזה? איפה זה בשבילי? וממילא כשמישהו עומד בצורה הזאת, גם במחשבה הזאת, שאני אינטרסנט, אז אני משער ומניח שכל האחרים הם גם אינטרסנטים. אז יש פירוד לבבות. בסוף שמישהו עושה משהו, אני חושד, מה האינטרס שלו? אני לא עוזר לאף אחד, לא רק כי, שוב, יש קודם כל, אני עושה רק מה שלי יש אינטרס בו, ואחרי שאני עושה את מה שלי יש בו אינטרס, שוב, מעבר לחיפוש של האינטרסים שלי בעצמי, אז יש לי גם חשד, מישהו אחר רוצה שאני אעשה משהו בשבילו, למה? מה? איפה כאן איפה תמונה המלכודת, איפה תמון משהו מרוויח, וכנראה אני מפסיד. אז יש משהו מובנה בטבע של הנפש הבהמית, שהולך על פירוד לבבות, הולך על ריבוי, והטבע של הנפש האלוקית הוא הפוך, הנפש האלוקית היא מתחברת, היא מצטוותת, יש דיוק בספר התניא שאדמו"ר הזקן מסביר קודם כל את הנפש הבהמית, ואחר כך הוא מסביר בפרק א' ובפרק ב' הוא מתחיל, ונפש השנית בישראל היא חלק אלוקה ממעל ממש. אז תמיד שואלים, מה זה, למה היא נקראת נפש השנית בישראל? נפש אלוקית, היא אמרה לי את הנפש העיקרית. אז יש לזה כמה הסברים, או שהנפש השנית הזאת היא טכנית, היא מגיעה שנייה. קודם כל, נכנסת הנפש הבהמית, יצר לב האדם רע מנעוריו, ורק בגיל מצוות נכנסת בשלמות, מתחיל קודם, אבל בגיל מצוות נכנסת בשלמות הנפש האלוקית, אז היא באה שנייה, ועל הדבר הזה, כתוב, היצר רק דימי טענתי, טענתו מוקדמת, הוא כבר מבוסס טוב טוב אצל הבן אדם, כשמגיעה הנפש האלוקית. יש לו, הוא כבר גר כאן, הוא כבר סוג של בעל הבית, ולכן זו עבודה לא פשוטה להשליט את הנפש האלוקית. יש הסבר נוסף, אולי קצת שאני יותר עמוק במובן מסוים, שהנפש השנית הזאת היא לא רק באה בזמן יותר מאוחר, וגם זה שהיא באה בזמן יותר מאוחר, יש לזה שורש, זה עולם התוהו, שהוא השורש של הנפש הבהמית, קדם לעולם התיקון, שהוא השורש של הנפש האלוקית. היא שנייה בגוף, היא שנייה בהיסטוריה, אבל עוד הסבר קצת, שוב, קצת, אולי קצת יותר עמוק, שהנפש האלוקית ירדה לעולם בשביל לברר את הנפש הבהמית. היא שנית, היא לא באה, בפני עצמה היא לא באה, אין לה מה לעשות כאן לבד, היא באה בשביל להתעסק עם הנפש הבהמית, בשביל להתעסק עם העולם, אז היא שנייה כאן בתכלית. היא מתלווה לנפש הבהמית. אבל לפי הפתגם כאן ביום יום, הרב הוסיף עוד ביאור, שאפשר לומר, מה זה קצת רחוק, אבל אפשר להלביש את זה, שהנפש השנית בישראל היא בהגדרה נפש של, שמחפשת שניים, ששתיים כאלה מתחברות. היא תמיד באה לאיפה שיש עוד אחת. שתי הנפשות האלוקיות מתחברות. שוב, על הנפש הבהמית, לא. שבחסידות תמיד מסבירים ככה את הפסוק, והיה עטופים ללבן והקשורים ליעקב, פסוק שמדבר על הצון, שהצון שמתייחם ומוליד מאוחר, זה עטופים זה מאוחר, זה היו ללבן, כי אז יעקב לא שם את המקלות בשקטות המים, ונולדו צון לבן רגיל, והקשורים ליעקב, הצון שיש לו נטייה להתקשרות,
ולהתחברות ולהולדה, בלי להתעכב, יותר בטבעיות, מלא כנראה גם יותר בריבוי וכולי, שם יעקב כן שם את המקלות ונולדו עקודים, נקודים וברודים, והם היו ליעקב. בחסידות מסבירים את הפסוק הזה ככלל גדול בעבודת השם, שהעטופים ללבן והקשורים ליעקב, יש כאלה שהאופי שלהם הוא אופי של עטופים, שהם מתעטפים לעצמם, הם מתחממים בעצמם, הם מסתדרים עם עצמם, ואלה שייכים ללבן, אלה שייכים לקליפה, והקשורים, מי שיש לו זיקה והתקשרות, עד כדי צורך, לפעמים אפילו מסבירים את זה, שאפילו לפעמים האופי הזה של ההתקשרות, הוא מתבטא בצורה לא כל כך למעליותה, אבל הוא מעיד על משהו עמוק, יש אחד שהוא לא יכול להיות לבד, ולפעמים לא יכול להיות לבד הזה הוא טוב, הוא מחפש חברותה בעבודת השם, ולפעמים הוא גם נפילה לכל מיני קשרים פחות טובים, אבל זה בגלל שיש לו בעצם הזדקקות, כמו שוב משהו שחייב כבר להתחתן, יש אחד שהוא מסתדר, יש אחד שחייב להתחתן, אולי זה בגלל שיש לו הרבה תאווה, או הרבה, או זה יכול להתבטא בנפילה לתאווה, זה נכון, אבל זה בגלל הטבע הזה של הקשורים ליעקב, שמי ששייך לקדושה מרגיש צורך בקשר, הקליפה חושבת שהיא מסתדרת, שהיא שלמה לבד, היא מסתדרת לבד, למה אני חי לעצמי, אני דואג לעצמי, אני מסתדר עם עצמי, אני כבר בסדר. לא אומר שאני לא אייצר קשרים אחרים, אבל זה ייקח זמן, כי זה צריך סיבה מאוד מאוד טובה לייצר קשר עם מישהו אחר, או אינטרס גדול, או סיבה טובה שמצאתי, מסתדר לבד. אבל מי שמרגיש שהוא, כתוב שזה גם הסוד של מחצית השקל, שכל אחד מרגיש, כל יהודי מרגיש שהוא חצי, והוא צריך השלמה ממישהו אחר. זה דווקא הרגשה של הנפש האלוקית. זה גדר של נפש אלוקית ונפש בהמית, זה בעצם גדר של טוב ורע בכלל. טוב זה חיבור, האומר לדבק טוב הוא, כשהשם של הטוב, שם סודי בפרשה שלנו, השם מופיע בשני שמות עיקריים, כשמשה אומר, אמרו לי מה שמו, מה אמר עליהם, אז או בהתחלה השם אומר לו, אהיה אשר אהיה, יש לך אני עליכם, שם הקיש הוא שם נדיר, מופיע כאן שלוש פעמים ולא מופיע עוד פעם, ומיד אחר כך הוא אומר, כה תאמר להם, הוויה, אלוקי אבותיך, הוא לזה שמי לעולם וזה זכי לדור דור, יש כאן שם הקיש ושם הוויה, ויש עוד שם, סוג של שילוב שלהם אפשר לומר, שם סודי, מקבלה לא מופיע בתורה בתור שם אפילו פעם אחת, אבל חוזר ברמז, חוזר בכל פרשה, ספר שלם שנקרא אור הגנוז, שחושף את ההופעות של ידידו וראו של אדמו"ר הזקן, רבי יהודה לייב מאניפולי, שגם נתן הסכמה על ספר התניא, ספר שעושה כולו בלחשוף את שם, למצוא איפה מופיע שם עקבה, זה נקרא א', ה', ו', ה', מופיע ברשת תיבות, החל מפסוק הראשון בתורה, את השמיים ואת הארץ, חוזר שוב המון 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 פעמים בתורה, נקרא שם הטוב, כי הגימטריה שלו זה 17, שוב א', ה', ו', ה', בגימטריה טוב, והוא שם שכולו חיבורים, כמו את השמיים ואת הארץ, והרבה הרבה את ה' ואת ה', זה שם עקבה, שהטוב הוא כולו עוסק בחיבורים, הרע, רע הוא לשון רעוע, משהו שהוא מפורד, משהו שהוא מפורר, בתו הוא כל אחד הוא לעצמו, זין מלאכין קדמאין דמיתו, אז עיקר מה שכתוב, שלא היה התקללות, כל אחד הוא לעצמו, הביטוי שמופיע הוא שכל עולם אותו הוא עולם של יראה, היחסים בין המלאכים קדומים בין הספירות, בין מי שבכלל חי חווה של תור, הוא פחד, פחד מהשגת גבול. הרב מסביר את זה לפי, לוקח את זה ונותן איזה פשר חסידי בנפש, שפחד מהשגת גבול, זה גם הפחד שמישהו, הפשט, שמישהו ייכנס לגבול שלי, מישהו יתפוס את מה שאני עושה, מישהו מאיים עליי. הרב אומר שבעומק הפחד הזה הוא פחד שמישהו מפחד שישיגו השגה והבנה את הגבול, את המוגבלות שלו. אחד אומר, אני אמלוך, אני יכול הכל, יודע שהוא לא יכול הכל. הוא מפחד שמישהו אחר יבין מה הוא לא יכול, שיש פחד, שוב,
בצורה פשוטה, כן, שמדברים על שתי נפש אלוקית נגד נפש בהמית אחת, שני אנשים מדברים בעבודת השם, אז הנפשות הבהמיות, כל אחת, מצד הנפש הבהמית יש לי בושה רעה. אני לא רוצה לחשוף את החסרונות שלי, אני לא רוצה לחשוף את המוגבלויות שלי. כתוב שיהיה הרבה עבודה אצל חסידים, לעודד אחד את השני, משפיע כשהמושפעים שלו נכנסים לרבי, מזכיר להם, לרבי מספרים הכל. תחשוף את החסרונות, תחשוף את המוגבלויות, אז הרופא יוכל לתקן את זה, יש לזה הרבה פתגמים והרבה וורטים, שזה היה עניין, היה סיפורים, היו משפיעים שהיו יושבים בכניסה לחדר יחידות של הרבי, וכשהבחורים שלומדים את זה מכסים, היו ממש בוכים להם בדמעות, תספר, תפתח את הלב לרבי, יש רק חביבות העניין, משפיע, שלא זוכר מי, אבל הסיפור בעצמו, שהסביר להתמימים, לבחורים, שסיפר שמישהו מחכה בתור לרופא, יש לו איזה בעיה ברגל, איזה פצע עם מוגלה, וציפור נחודה, לא יודע, משהו לא נעים ברגל, ומחכה לפניו בתור עוד אנשים עם אותה בעיה, בסוף שזה באים לרופא הזה, נכנס אחד לפניו לרופא, והוא שומע משם צעקות, הוא מטפל לו ברגל, זה מאוד מאוד כואב, והוא צועק, אז הוא נכנס אחריו, ויוצא אחרי 3 דקות, והכל רגוע, אז הוא שיהיה, חיכה בחוץ, ידע שיש אותה מהר, ותגיד, איך זה היה כל כך קל? אמרו לו, שמעתי את הצעקות שלך, הבנתי, הראיתי לרופא את הרגל השנייה. זה שצריך להראות לרבי לא את הרגל שהכל בסדר, צריך להראות לרבי את המקום שבו כבר, שבאמת קשה לה עם זה. היא לא רוצה שישיגו את המוגבלות שלו, ולכן זה שמתחבא, שתי נפשות אלוקיות עושות ועידת רופאים עם אני second opinion, שנפש אלוקית אחת נותנת עצה נוספת לנפש האלוקית השנייה, אבל על שולחן ניתוחים נמצאת רק נפש בהמית אחת, והנפש בהמית השנייה שהגיד בורחת משם, לא רוצה ש... שידברו עליה. שואלים כאן בצ'אט, האם הרבי לא רואה גם בלי שיראה לו? שאלה מצוינת, נדבר עליה עוד רגע. שאלה מתבקשת, נדבר עליה בהמשך. בכל אופן, ודאי שהיחס הוא, הפשוט הוא שלו. למה לא צריך להבין? עוד פעם, הרבי יש רוח הקודש, הוא אמור לראות הכל לבד. על כל פנים, גם אם נגיד שהרבי רואה, יש מעלה גדולה בזה שאני שואל, שוב, ממש עוד רגע נעבור לדבר גם על זה בעזרת השם. אבל רק נשלים את העניין הזה, שוב, שהנפש, העולם הטוב הוא עולם של יראה, עולם של פירוד. כן, על עשיו אומרים שיש לו שש, כתוב נפשות ביתו. יעקב כתוב שיש 70 נפש, ועשיו כתוב שיש שש נפשות ביתו, ולא כתוב שם מספר, אבל זה 6. אז חז"ל מדגישים את זה, רש"י מביא את זה, שבעשיו יש 6 בלבד, וכתוב נפשות לשון רבים, ואצל יעקב יש 70, וכתוב נפש לשון יחיד. אצל יעקב הכל מתחבר, בקדושה כולם מתחברים ביחד, ובקליפה יש פירוד. רש"י מביא את זה, אומר עם ישראל עובדים כולם השם אחד, ולכן כולם נפש אחת, ואצל עשיו כל אחד עובד את האליל שלו, אז זה נפשות לשון רבים. לקשור את זה למה שאמרנו, בקדושה כולם עובדים כל אחד, וכולם, כל הנפשות האלוקיות מכוונות לאותה מטרה, ואנשים לא נוגע להם האינטרס שלהם, אלא עסוקים בעבודת השם, יכולים לעשות את זה ביחד. אבל אצל עשיו, כשאומרים שכל אחד עובד אליל אחר, זה לא רק כן, חילוקי דעות אידיאולוגיים, אדרבה, זה כנראה לא מאוד משנה, אלא שבעצם כל אחד עובד את עצמו, כל אחד, האליל שלו זה השלכה של עצמו, ואדרבה, אם יש לי מישהו אחר כזה אליל, אז זה לא שלי, יש לי את שלי, אני מבין, אני יודע,
אני בעצם עובד את עצמי, ואז כל אחד הוא בנפרד, כל אחד הוא פרזיך. ובקדושה הדגש הוא שעבודת השם היא באמת עבודת השם, ולא פולחן עצמי, ורחמנא ליצלן. דלת אולי... שמענו שהגדר של הנפש של התוהו הוא יראה אחד מהשני ולמה שיוצר פירוד, שבקדושה הפוך, הכל אהבה. זה הרבה פעמים מזכירים את זה, שיש פער גדול בין יראה נפולה לאהבה נפולה. יראה נפולה זה פירוד וריחוק בין אנשים, שזה תכונה רעה. ואהבה נפולה, גם אם היא נפולה, הרבה יותר קל להעלות אותה, כי אהבה מטיפ, בסוף כן אמו, בקדושה צריך להיות עולם של חיבור ושל אהבה. שוב, יראה אמורה להיות רק יראה אחת. אל תפחד משום דבר, חוץ מהשם יתברך, ככה אמר אבא של הבעל שם טוב לבן שלו. ואהבה... יש לשון אפילו שישלים לו בפתגם, ותואב כל יהודי, ושלא מזכירים את האהבה בתוך הדבר הזה, שתי גרסאות, אם זה היה בצבא של אבא של הבעל שם טוב, אבל כל פנים, ודאי אהבה, אנחנו יודעים שהיראה צריכה להיות רק אחת, אהבה יש הרבה, אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל, אהבת ישראל זה בעצמו, משהו שהולך ומתפרץ, צריך לאהוב כל אחד. אהבה היא אמורה להיות המכנה המשותף, החיבור של הכל, ויראה היא רק לשם. ושוב, בקדושה יש בעיקר אהבה, יש אוהבי השם סינורה, יש דברים שצריך להרחיק, אבל בין הנפשות האלוקיות בוודאי צריכה להיות אהבה, ובין הנפשות הבהמיות יש יראה. עד כאן הקדמה אחת, שעוד נחזור אליה, עד נזדקק אליה, עוד נעמיק בה. נוסיף עוד דברות אחד ככה, בלי להרחיב ובלי להעמיק בו, רק שבתניא אנחנו רואים שלקדושה, לנפש השנית יש שם אחד, הנפש האלוקית. לכולם יש נפש אלוקית, וכולן מתאימות ואב אחד לכולן. לקליפה, לנפש השנית, יש, היא נקראת כאן בפתגם, כמו שזה כתוב בלוח היום יום, יש שתי נפשות אלוקיות נגד נפש טבעית אחת, לפעמים בתניא נקראת נפש החיונית, והכינוי היותר עיקרי שלה זה נפש הבהמית. יש לה שלושה כינויים. יש לנו נפש אלוקית, ובהמית טבעית חיונית, הסימן זה אבטח, ואני אבטח בך. הסדר שלהם הוא בהמית טבעית חיונית, זה מלמטה למעלה. בהמית מבטא את כל הגסות, את כל הגרובקייט, את כל המידות הלא טובות של הנפש הבהמית, כן, כולל שור, יש נפש בהמית שהיא שור נגח, עם כעסנות, עם רוגז, עם אלימות, יש נפש בהמית שהיא כבס, עם הרבה פינוק ותאוותנות, ויש נפש בהמית שהיא עז, עם איזה עקשנות, אבל כל הבהמות האלה שהן בהמות טהורות, זה מדובר נפש בהמית של יהודי, מבטאות את המידות הבהמיות, הנמוכות של הנפש הבהמית. כשמדברים על נפש טבעית או נפש חיונית, זה כבר נשמע פחות גרוע, משהו טבעי שיש, חיוני אפילו שיהיה, החיים הם משם, הטבע הוא משם, יותר גבוה, הדירוג הוא שהנפש הבהמית זה הכי נמוך, נפש הטבעית זה יותר גבוה, עדיין טבע זה קצת, יש בזה איזה טעם לפגם, טבע לעומת נס, איזה שיעבוד לטבע, טבע לשון טביעה, חיוני זה משהו לגמרי בסדר, חיוני, חי. יש שם אחד לנפש האלוקית, שלושה שמות לנפש הבהמית, מאוד מתאים למבנה של העולמות. הנפש האלוקית היא מעולם האצילות, והנפש הבהמית היא מהעולמות התחתונים, אליהם כתוב משם ייפרד, עולמות שיש בהם מודעות עצמית נפרדת. נפש האלוקית היא שוב, עולם האצילות, זה מתאים לכל מה שאמרנו, עולם האצילות הוא עולם של כולו טוב, כולו חיבור, אסור לקצץ בנטיות, כל הספירות, כל הכוחות האלוקיים ביחד, הכל בטל אלוקות. העולמות התחתונים, יש כבר מציאות נפרדת, בבריאה קצת, יעולי, ויצירה יותר, ועשייה אפסיטיב, כולו פירוד, כולו פירור.
ושם נמצאת הנפש, שם נמצאת הנפש הבהמית, בעזרת השם, שוב, נחזור לזה בהמשך. עד כאן בעצם הערכנו בעבורת היסודי כאן, שכשיש חיבור בין שניים, כשהחיבור בא מצד הנפש האלוקית, אז יש כאן חיבור של שתי נפשות אלוקיות שמתמודדות כל פעם עם נפש בהמית אחת, וקצת הסברנו למה. וקצת אחורה, שוב, בפתגם כאן כתוב שהאדמור האמצעי אמר את זה למישהו ביחידות. אבל כשרואים את ההקשר של הדברים, רואים שזה היחידות הזאת באה על רקע של הנהגה כללית. האדמור האמצעי בגיל די צעיר, אבא שלו נתן לו את המינוי או את האחריות או את התפקיד להדריך את האברכים הצעירים בעבודת השם. יש רבי, אדמור הזקן והרבי, נכנסים אליו ליחידות, מבקשים מנוצות בעבודת השם, אבל יש גם מה שנקרא משפיע, מישהו שעוזר לך לאבד את הדברים, להפנים את הדברים, מישהו שמתדברים בו בעבודת השם, לומדים חסידות, גם ברמה יותר יומיומית, סגנון אחר, סגנון יותר נקרא לזה יותר של קירוב דעת, רבי יש לו איזה רוממות, ושוב, ואפשר להיכנס ליחידות פעם בכמה זמן, ואנשים צריכים לאבד ולהקל ולהפנים ולהתייעץ ולקבל הדרכות יותר יומיומיות, יותר שוב, יותר לפעמים שנוחתות גם לחלקים הפחות חיוביים של הנפש שלהם, ובשביל זה יש משפיע. עכשיו, אדמור הזקן מינה את הבן שלו, בן שהיה עדיין צעיר, אדמור האמצעי, להכשיר, להדריך את את האברכים בעבודת השם, ושוב, כשהרבי רץ מתאר את זה, זה היה בגיל מאוד צעיר, זה כשהוא היה בן 16, ואז אדמור האמצעי קבע בין האברכים את העניין של חברים, ושוב, איך שזה מופיע שם בשיחה, אז האמירה הזאת הייתה אמירה כללית, שכשאחד מספר לשני את נקעי לבבו, או כשאחד רואה על השני מידה לא טובה, או חלילה מידה רעה, יותר גרוע מסתם מידה לא טובה, ושניהם מתדברים אודות זה, ומחפשים עצות, כיצד להיפטר מהמידה או מהרגילות הרעה, אז הן שתי נפשות אלוקיות כנגד נפש בהמית אחת, וממילא הם מבצעים בפועל את התיקון. זה היה הכלל שהאדמור האמצעי קבע, הכניס את העניין הזה של חברות. באותה שיחה, הרבי הרייץ מדבר על זה, מביא את הדבר הזה בעצמו בתור רקע למשהו שאבא שלו אמר, שסבא שלו אמר, מביא בשם הרבי מהרש, ציטוט בדרך כלל שאבא שלו אמר בשם הרבי מהרש, הכרחי לבן אדם שיהיה לו חבר טוב, כי חבר טוב הוא מורה דרך. מה לשאול את הרב? אתה חסיד, זה את התיאור שתאר לנו קודם, מישהו הולך להיכנס ליחידות לרבי, אבל יושב ליד זה המשפיע, או כאן החבר הטוב, ואומר לו, תשאל את הרבי על העניין הזה וזה. תגיד אמירה כללית, תחשוף, תפתח את הלב, אבל גם יש אמירה פרטית. אנחנו עוד חייבים תשובה לשאלה, למה הרבי יש לו רוח הקודש, שיענה מעצמו, יראה לבד את הבעיות שלי ויענה עליהם לבד. אולי כן, כן כבר נענה לשאלה הזאת, תשובה אחת, אחר כך בהמשך, בעזרת השם נגיד עוד קצת, קצת יותר בעומק אולי. אבל יש ביאור של המשנה בפרקי אבות על השבעה דברים בגולם והיפוכם בחכם, סליחה, שבעה דברים בגולם, יש שם אחרי זה שהחכם, שבעה בחכם, המשנה אומרת שהחכם הוא כך וכך וכך, ובסוף אומרת והיפוכם בגולם. יש ביאור מופלא של הרבי מקומן, הנוצר חסד על המשנה הזאת, שאומר שגולם זה יותר מחכם, גולם בגימטריה חוכמה, זה החוכמה היולית, הוא אומר שחכם זה חכם רגיל, אבל גולם זה, כאילו חכם זה רב, אבל גולם זה רבי, שהוא, כל ההנהגה שלו היא באופן אחר לגמרי. הוא נותן כמה דוגמאות, ואז החכם שואל כעניין ומשיב כהלכה, כלומר, הגולם, שהוא הרבי האמיתי, לא שואל לו כעניין ולא משיב כהלכה, כלומר, אתה בא ומספר לו איזה סיפור.
ואתה מספר את מה שמתחשק לך לספר, אבל הוא יודע את הסיפור האמיתי. אתה בא ואומר, יש לי בעיה שאני, איזה בעיה בעסקים. והוא יודע שהבעיה בעסקים זה לא, א', זה לא הבעיה שלך, וב', זה נובע בכלל מזה שאתה לא נזהר מספיק בנטילת ידיים. והוא מדבר איתך על נטילת ידיים, זאת אומרת, והוא שואל אותך שאלות, שקשורות, הן לא קשורות למה שאתה שאלת, הן קשורות למה שמעניין אותו, והוא עונה תשובה לא קשורה. הוא אומר, שוב, הפירוש שם הוא מסביר אחת-אחת את כל השבע מידות, איך כולם נמצאות בחכם הרגיל, אבל בגולם זה הפוך לגמרי, והוא אומר זה, הגולם הוא כל כך בעל מדרגה, שהמשנה אפילו לא יכולה להסביר מה התכונות שלו, רק אומרת שהיא פוחם בגולם, מין ידיעת השלילה כזה. זה ברור היפהפה שהרב אוהב להזכיר מדי פעם. אז אני אגיד שאני נכנס לרבי, זה לחזק את הקושי, אני נכנס לרבי, והרבי, אני יכול לשאול מה שאני רוצה, אבל הרבי יענה למה שהוא רוצה, למה שהוא רואה, למה שהוא יודע, אז מה זה משנה מה אני אשאל? התשובה היא שזה יכול להיות נכון, אבל אני ארגיש שהוא גולם. לא דווקא למעליותה, כלומר, אני שאלתי על דבר אחד, קיבלתי תשובה לא קשורה, היא לא מתיישבת, אני לא מבין אותה, נגיד את זה בסגנון אחר, יש, או נגיד את זה על הצד, כן, שם זה קצת עולם התורה של החסידות הכללית, שהרבי, כמה שהוא יותר משונדיק, זה יותר, מעלה, אבל חב"ד יש הרבה יותר כלים לתיקון ואופי של התיישבות, והרבי כותב כמה פעמים במכתבים שיש קבלה בבית הרב, במסורת, אצל הדבורי חב"ד, לא לענות לשאלות שלא שאלו אותם, לא להתערב. יש פתגם כזה שיש שלושה דברים שלא צריך להידחף בהם, בלתת עצה, בשידוך ובגמח, בן אדם לא מבקש, לא צריך לתת לו, גם זה פתגם שהרבי הרי עצמו מצטט אותו, מצאת אותו בהקשר מופלא, הוא אומר למישהו שאני רוצה למסור דרישת שלום חמה לפלוני אלמוני, ואני משאיר את זה לשיקול דעתך, כי בדברים כאלה לא מתערבים, וזה שאתם תדברו ביניכם זה חסד גדול, בגמח לא דוחפים את עצמנו, קצת הקיצה שם הוא אומר את זה, אבל שהרבי אומר ככלל, יש קבלה בבית הרב, לא לענות לשאלות שלא שאלו, זה לא איזה משהו מיסטי מאוד מאוד עמוק, זה הסבר פשוט, שהרבי אפילו מביא אותו, שעל פי רוב זה לא מועיל, בן אדם שואל אז הוא רוצה תשובה, ואז הוא פתוח לקבל את התשובה, בן אדם לא שואל, אז הוא לא פתוח. אז יכול להיות שאני אכנס לרבי, ואראה את הרגל שלא כואבת. אז הוא לא יתייחס לרגל הכואבת, אתה לא רוצה, אז הוא יראה שהבעיה היא במקום אחר, אבל אם אתה לא פתוח לשמוע, אז אני לא אומר. עכשיו, אפילו דרך ארץ, כן, שני חסידים מדברים בעבודת השם, שתי נפשות אלוקיות נגד נפש בהמית אחת. אם אני רוצה להיות חבר של מישהו, אז אם יפתח את הלב, אפשר לדבר על מה שהוא פתח עליו את הלב, אם אני אפתח את הלב, אפשר לדבר, אני יכול לקיים עד פתח לו, אני יכול לתת מקום, לתת אווירה, לתת איזה פתח, שאם אתה רוצה לדבר על זה, אפשר לדבר על זה. אבל אם אני אבוא לדבר עם מישהו על משהו שהוא, על נגעי לבבו, שהוא לא פתח את הלב, שהוא לא רוצה לדבר, אז הוא לא רוצה לדבר. זה לא עניין פשוט, הרבה פעמים, זה עניין שגורם לדחייה, זה כל זה קצת, כן, הרבנית פעם התבטאה על הרבי שהוא ג'נטלמן, הוא לא שואל על החברות שלי, על מה העיסוקים שלי, אם אני לא אומר את זה, הוא לא מתערב לי, הוא ג'נטלמן, זה משהו אמיתי, הוא רבי, הוא ג'נטלמן, אתה לא פותח, אז הוא לא נדחף. זה קצת תשובה לדבר הזה, שוב נמשיך עוד קצת, אז יהיה לנו בזה עוד עומק. אבל שוב, הכל הערכנו מזה, החבר הטוב הוא אחד שנותן לי עצה, מכוון אותי על מה לשאול את הרבי, ומורה דרך מה לשאול את הרב, ועוזר לקיים בפועל ממש את מה שהרב מצווה. כן, הגדרה, יש רבי, למה החסיד צריך עוד מישהו? למה הוא צריך משפיע? למה הוא צריך חברים? למה הוא צריך עוד חסידים? יש לו רבי, הרבי אומר, הוא עושה, כן, בשביל לבנות נכון את הקשר עם הרבי, בשביל לשאול את הרבי שאלה טובה, ובשביל לקיים את, להצליח ליישם את ההוראה של הרבי אחר כך, צריך חבר טוב, צריך מדריך, צריך מורה דרך, צריך מישהו שאני עובד איתו גם ביום יום. שוב, זה אפילו חידוש, כתוב שיחידות
זה מפגש של יחידה עם יחידה, יחידה של החסיד עם היחידה של הרבי, משהו מאוד מאוד עמוק, מאוד פנימי, מאוד אינטימי, אפשר להגיד, איך מישהו אחר בכלל, אתה יכול לתת עצה מה יהיה שם? חידוש, הוא יכול. שתי נפשות אלוקיות מתחברות והוא יכול, אבל זה לא דבר פשוט. קורה משהו מאוד עמוק במפגש עם הרבי, אבל בשביל לעטוף אותו נכון, לפני ואחרי, לכוון לשאלה הנכונה, כן, שחסידים מתכוננו הרבה ליחידות, כן, שישה חודשים, מתכוננים שנה, מתכוננים 3 שנים, בשביל להיכנס ליחידות בצורה נכונה, להביע את מה שצריך להביע, לקבל את מה שצריך לקבל, ואחר כך צריך גם ליישם את זה, אז יש לפני יחידות קשר עם החבר, ואחרי יחידות קשר עם החבר, משהו מאוד מאוד חשוב, ובאותה שיחה הרבי הרייץ מסכם את הדבר הזה, שוב לכאורה גם כן לפי הזמנים, זה גם צריך להיות ציטוט, הוא אומר שבשנת תף קופנון, אדמור האמצעי ייסד בין החסידים את העניין של, קבע בין האבריחים את העניין של חברים, ואחר כך הוא אומר, הוא מסכם, ברוך השם למעלה מ-120 שנה, שבקרב החסידים ישנם מדריכים, משפיעים וחברים טובים, זה אומר שזה משהו שהוא, כן, זאת החשבון, זה נאמר בתף ריש עין, אז לכאורה זה משהו שזה עוד לא בנשיאות של תף ריש עין משהו, זה בנשיאות של הרבי הרשב, כלומר הרבי רץ מצטט כאן את אבא שלו, מסכם לו את העניין של למעלה מ-120 שנה, יש את העניין של חברים טובים, אבל כשהוא מסכם את זה, הוא כבר אומר את זה טיפה אחרת. מדריכים משפיעים וחברים טובים, ומאז נקבע בקרב החסידים עניין המדריכים, היינו חבר טוב. אם הבנתי קודם שחבר טוב זה כן, מישהו בשווה לי נקרא לזה, מישהו שאנחנו מלבנים דברים ביחד, נכנסות כאן עוד מילים, משפיע, מדריך, מורה דרך, הוא אומר שאז אפשר להבין את זה בשני הכיוונים, אפשר להבין שהחבר הטוב שלי הוא סוג של משפיע, יש לי חבר טוב, אז אני מתדבר איתו בעבודת השם, והוא רואה את הדברים מחוצה לי, גם אם הוא לאו דווקא בא למדרג יותר ממני, אבל עצם גם הוא שווה לי, ואפילו הוא פחות ממני, הרבי מדבר על זה, בהקשר של המבצע, עשה לך רב. כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו, אני, יש כן, כל דרך איש ישר בעיניו, אבל אני, אין לי, קשה לי לראות את החסרונות שלי, קשה לי לראות את החולשות שלי, קשה להיות אובייקטיבי לגביהם, וכשאני מדבר עם חבר טוב, שהוא שתי נפשות אלוקיות נגד נפש בהמית אחת, אז הנפש האלוקית שלי קצת מסובכת עם הנפש הבהמית שלי, אבל החבר השני הוא נפש אלוקית לא, לא, לא מסובכת, או לא, לא, שוב, לא מעורבת בבעיות שלי, וממילא הוא יכול גם לחלץ את, כשאני מדבר עם נפש אלוקית שלי, אז פתאום ברור, הנפש אלוקית מדברת עם נפש אלוקית, ברור מה הנפש אלוקית ונפש בהמית, הנפש בהמית יושבת בצד, מרגישה שמדברים נגדה, בתוך עצמי זה עושה ברור, והוא בכלל לא מסובך עם נפש בהמית שלי, הוא יכול לדבר, להגיד, אז ממילא הוא נהיה סוג של משפיע, הוא נהיה סוג של מדריך, בעצם העמידה שלו בחוץ, והצד השני של זה הוא, כן, החבר הטוב הוא משפיע, והמשפיע הוא חבר טוב. שיש פתגם אחר בלוח היום יום, שהחסידות הסירה את הבדידות, שלפני החסידות היה הגאון לבד, הראש הישיבה לבד והתלמידים לבד, כל אחד היה לבד, כל אחד פרזיך בעבודת השם. והחסידות הסירה את הבדידות, גם הרבי אפשר עכשיו שהוא בודד, לא, הוא מרומם לגמרי. יש אמורה להיות חברות טובה, המשפיע הוא לא, החבר הטוב הוא סוג של מדריך, והמדריך והמשפיע הוא בעצמו סוג של חבר טוב, ומה זה חבר טוב? בפשט, גם ברמה של אכפתיות, באמת באמת אכפת לו מהשני. כתוב שהייתה הדרכה,
רבי הקודם כנראה אמר לאחד המשפיעים שאתה לא, אסור לך לבטש מישהו, ככה לדבר איתו בתקיפות בהתוועדות, אם לא בכית עליו לילה קודם בקריאת שמע למיטה. אם באמת אכפת לך ממנו, אז אתה יכול גם להגיד לו דברים כדורבנות, והוא ירגיש שזה דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב ופועלים את פעולתם, ואם לא, אז הוא הרגיש שזה סתם מציק לו, סתם רדע, אסור. אז הוא גם חבר טוב במה זה של האכפתיות, הוא גם משפיע, אמור להיות חבר טוב, במובן הזה של הדיבור בגובה העיניים, המחנך הטוב, המשפיע הטוב, החסידי, הוא לא מתנסה מעל המושפע שלו, הוא חבר, הוא כן, מורה בכיתה צריך להיות גם סמכות, גם דמות לחיקוי, אבל גם וקודם לכל חבר, מה שזה סימן, חבר סמכות דמות, ראשי תיבות חסד, הכל חסד, הכל אהבה, הכל חיבור, קודם כל אני חבר של כל אחד, גם אם הוא מושפע, אני חבר שלו, גם, זה חידוש גם מצד שני, רב עשה כאן איזה גימטריה יפה, שהם עושים הקעת אותיות של חבר, של המילים חבר טוב, כלומר חטא, לוקחים את שתי המילים והם, עושים הכפלה פרטית, ח' פעמים ת', ב' פעמים ו', ר' פעמים ב', אתה שמים שתי מילים של שלוש אותיות אחת מעל השנייה ועושים הכפלות, זה בגימטריה תלמיד. גם אם אני תלמיד, אני צריך להיות חבר טוב, שמשה רבינו עלה למרום, ושאל את הקדוש ברוך הוא שאלה, עושים וכותב כתרי אותיות, הקדוש ברוך הוא אמר, משה, אין שלום בעירך? אצלכם לא אומרים שלום? היה לך לעוזרני, צריך להגיד יישר כוח, משה רבנו לא מנומס, נגיד שלום לקדוש ברוך הוא, חברותה כלפי שמיה מאיקה, יש חברות כלפי שמיה, להגיד שלום הקדוש ברוך הוא, מה שלומך היום, שיהיה לך בהצלחה, זה מה שהשם אומר לו, שככה היה צריך להיות, והחזל לומדים מכאן, שמכאן ששואלים בשלום הרב, שהרב הוא הרב, מה אתה שואל אותו מה שלמה? התלמיד גם צריך להיות חבר של הרב, והרב בוודאי צריך להיות גם חבר של התלמיד, יש חברות, והעבורת הזה עבורת, שוב, הוא דבר עמוק, שמענו חסידות הסיר את הבדידות, זה לא משהו שהוא מובן מאליו, בעצם הוא מתבסס על אותו כלל גדול שאמרנו קודם, שבקדושה יש חיבור, שהנפשות האלוקיות תואמות, עוד פעם, שהדבור הזה כן מסביר בפרק למדודת בתניה, שהגופים, הנשמות מחוברות, הגופים מחולקים. החילוק הוא רק מצד הגוף, אבל מצד הנפש כולן מתאימות, ואף אחד לכולנו, מי יודע גדולתן ומעלתן בשורשן, הדבר הזה נכון גם להבדלים בין אנשים בכלל, או אחד אוהב חריף, אחד אוהב מתוק, דעותיהם שונות, אבל מצד הנפש האלוקית הם מתאימות, וכשמגבירים את הנפש האלוקית יש חיבור ואהבת ישראל, והדבר הזה נכון גם להבדלי דרגות. אחד הוא תלמיד חכם, ואחד הוא פחות תלמיד חכם, אחד הוא עם הארץ, זה מצד החיצוניות, בסוף גם זה מצד החיצוניות. אחד הוא, כן, אחד הוא אבא ואחד הוא הבן, זה בוודאי מצד זה, עניין טכני כמעט, אחד יותר מבוגר, אחד יותר צעיר, אחד למד יותר, תספיק יותר, ושני פחות, זה כמעט עניין טכני, יש את זה, זה קיים, הילדים צריכים לכבד את ההורים, וההורים שלהם אחריות על הילדים, יש רב ותלמיד, יש רבי וחסיד, יש משפיע ומושפע, יש מדריך ומודרך, לפעמים מסיבות, שוב, אחד צריך ללמד, ואחרים צריכים להקשיב, כי אם לא יהיה אף אחד בראש, אז כמו שכתוב, אז הסמך מהם יהיה בראש, לפעמים, אחד יותר מבוגר מהשני, ולפעמים יש, באמת, אחד הוא יותר נעלה ויותר עובד השם, ויותר תמיד חכם ולמד יותר, באמת ראוי שהוא יהיה מדבר. אבל גם זה ההבדלים הם מצד החיצוניות, אבל מצד הנפש שלו כתכולה מתאימות, כמו שאמרנו קודם, כתוב שנפש זה גם לשון רצון, יש את נפשכם. אז בקליפה יש נפשות, עוד שם רבים, הרבה רצונות, הרבה פירוד. בקדושה יש נפש אחת, רצון אחד, רצון אחד להבין שבשמיים. וזה יש לכם, כן, ישראל, אחד, נמשלו לתמר, שמה תמר, הדקל יש לו לב אחד, כך ישראל יש להם לב אחד להביאים שבשמיים. זה מצד הנפש האלוקית. מצד הנפש האלוקית, היחס בין הרבי לחסיד, בין האבא לבן, בין המורה לתלמיד, הוא שכולנו רוצים לעבוד את השם אחד.
אז לי, שוב, גם בין חברים, אפילו משפיע למושפע, אחד הכללים שהרב מדבר בתורת הנפש, הרבה פעמים שמישהו נותן ייעוץ לשני, אז צריך להיות מונח אצלו בנפש ש... כרגע אני מייעץ, הוא שואל ואני עונה, הוא הנועץ ואני היועץ, אבל זה יכול, מחר זה יכול להיות הפוך. זה ממש הציור, ששני נפש אלוקית נגד נפש בימית אחת. אז כרגע מדברים על נפש בימית שלך. אז אני כאן היועץ. אחר כך מדבר על נפש בימית שלי, אז אתה תהיה היועץ. יש חברותה, וכל היחסים, מי המשפיע ומי המקבל, הם כל הזמן מתחלפים. עוד פעם, את הדבר הזה אומר, הדבר הזה עושה שגם קשר של השפעה הוא קשר של חברות. בנקודה הפנימית, שנינו חברים שרוצים לעשות, שנינו רוצים לעבוד את השם ביחד. בשביל זה, אתה צריך להיות תלמיד ואני צריך להיות רב, בסדר. אבל הנקודה הפנימית היא חברות, הנקודה הפנימית היא דיבור בגובה העיניים. שאת כל הדבר הזה, הרב לקח והוסיף בו ביאור עמוק, שעכשיו יש לנו כבר זמן יחסית קצר, אז נגיד אותו יחסית, יחסית בקיצור, לעומק העניין שהיה צריך להגיד כאן, ועוד עוד מדרגה שתיתן לנו גם עוד הסבר לשאלה ששאלו, שגדי שאל קודם, האם הרבי לא יודע לבד. זה ייתן לנו כאן עוד איזה זווית נחמדה, אבל זה צדדי בעצם העניין. ההדרכה הזאת שבן אדם צריך שיהיה לו חבר בעבודת השם, אמרנו שהיא לא החידוש כאן, אמנם אדמו"ר האמצעי ייסד, קבע את העניין של חברים, אבל עיקר החידוש שלו היה הוורט הזה, שזה שתי נפש אלוקית נגד נפש בהמית אחת, וגם כשהוא קבע את העניין של חברים, הכוונה שהוא קבע אותו בסדר מסודר, בהדרכה מובנית, אבל זה ש... ואולי אפשר להגיד שזה בזה שיש לא רק רבי, אלא גם חבר. אבל בעצם באותם עניינים שלכאורה אני אמור לדבר עליהם עם הרבי, אולי אני יכול לחשוב שרק עם הרבי, אז לא, תדע לך שגם חבר יכוון אותך טוב בעבודה שלך. אתה נכנס לרבי מה לשאול, וכשאתה יוצא, איך ליישם. אבל בעצם שוב, היסוד הזה שחבר טוב, שיש בפתיחות ודיבור פתוח, זה משהו מאוד מאוד יסודי בעבודת השם. זה מופיע עוד קודם, זה מופיע עוד קודם בחסידות, אוהבים להביא את זה מהנועם מלימלך, שאומר שבן אדם מדבר להסיר את הבושה הרעה, קשור עם מה שדיברנו קודם, שבאמת לא רוצה שיקירו את המוגבלות שלה, את החסרונות שלך, אף אחד לא רוצה, אלא אם כן הוא באמת רוצה תיקון, הוא נפש אלוקית, בן אדם לא רוצה סתם שיקירו את החסרונות שלו. אומר הנועם מלימלך, בצטיל קטן, זה חלק מהתחבולות של ה... נפש הבהמית, יש בושה רעה, והבושה הרעה, כן, קצת כמו צורת העבודה של גופי ביון, אם השבק רוצה לגייס מודיע, אז העיקר אצלו זה לשמור על חשאיות, ואם אתה, אם זה לא למטרה טובה, אם זה חלילה מהמחלקה שקיימת בטעות, למחלקה היהודית, לא תפקיד של גוף מודיעין שצריך ללחם באויבים, לפעול כלפי פנים, אבל היא קיימת, ובא מישהו מבקש שתהיה מודיע של השבק, ועם כל מיני איומים, וזה דוגמה ש... דיבור עליה לאחרונה, אבל בעצם כל שחיטה באיומים בנויה על אותו עיקרון, שצריך להיות, זה צריך להיות חשאי. וברגע שמוצאים משהו לאור, ברגע שמדברים עליו, זה מוריד מאוד מאוד את הכוח של של הלא טוב. וזה, אומר רבי אלימלך, ככה זה מייצר. צריך להיות לך חבר טוב, מדבר או לפני הרבי שלך, לפני המורה דרך שלך בעבודת השם, או לפני חבר הנאמן, את כל נגיע לי, את כל מה שיצר הבא, ואומר לי ככה, ואומר לי ככה, וכשאתה מדבר, חושף את הכל, אתה לוקח לו את הכוח. הוא אומר שזה עצה נפלאה, סגולה נפלאה, לבד מה שהחבר גם ייתן לך עצה בעבודת השם. עצם השוב, וזה מלא, זה כאן דווקא נוגע, זה שפשוט שיש דיבור פתוח, שיש אמון, שיש פתיחות, וההצעה הטובה זה עוד דבר, שוב, זה שמישהו נותן לי גם הצעה טובה, באמת צריך להיות אולי איש המעלה. אבל בשביל להקשיב, לפעמים זה יותר קשה, להיות אחד שמקשיב, לתת עצות כולנו אוהבים, להקשיב זה יותר קשה, אבל ההקשבה פועלת פעולה
פשוט החברות, זה שמישהו נמצא איתי, זה שמישהו מקשיב לי, מרגיש אותי, אני יכול לפרוק את הלב, זה כבר פועל פעולה מאוד גדולה, ואם הוא גם ייתן עצה, אז בכלל זה דבר גדול. אני חושב, זה מופיע אצל הרבי רבי אלימלך, ובעצם אפשר לבוא ולהגיד שהדבר הזה מופיע הרבה הרבה קודם, אמר נזכרנו קודם, או חברות האומיתות, אז זה גמרה, יש עוד קודם במשנה, משנה מסכת אבות, עשה לך רב, וקנה לך חבר, והווה עידן את כל האדם לקו זכות. וקנה לך חבר, זה מהיסודות בעבודת השם. לפי מה שאמרנו כרגע, עשה לך רב, קנה לך חבר, הם גם מתערבבים חזק אחד עם השני. קנה לך חבר, זה עוזר לך גם בשביל לעשה לך רב. חבר עוזר לך לשאול, לענות, עשה לך רב אמור להיות גם קנה לך חבר, כי הרב הטוב, המשפיע הטוב, המדריך הטוב, הוא בעצם חבר טוב, ובעצם אפשר לקחת את כל המשנה, יש כאן רמז מאוד מאוד יפה, שמופלא, שהכל נכלל בחבר טוב, שאם לוקחים את המילים חבר טוב וכותבים אותם במילוי, כן? חבר כותבים ח', ח' י' ת', ב' ב' י' ת', ר' י' ש', ואחר כך טוב, ט' י' ת', ו' י' ו', זה מילוי, י' זה נקרא, מילוי הכי גדול שיש, וב' י' ת', קודם כל זה משהו שמאוד מאוד מגדיל את המילים חבר טוב, חבר טוב לא עולה כל כך הרבה, טוב זה 17, חבר זה 210, ביחד 227, בגימטריה ברכה, חבר טוב זה ברכה גדולה, אבל זה מילים, זה אותיות שהמילוי שלהם מאוד מאוד גדול, יש להם, יש כאן, כן, החטא הוא 8, אבל במילוי יש לו את הטף, הבית הוא 2, במילוי יש לו טף, והטט, 9, אבל במילוי שלו טף, יש כאן חבר טוב, יש כאן חטא ובית, וטט, ועוד פעם בית, זה מאוד מאוד מקפיץ את הגימטריה כאן, וחבר טוב במילוי, במילוי הזה, עולה כל המשנה, עשה לך רב, וקנה לך חבר, והווה עידן את כל האדם לכף זכות, בגימטריה חבר טוב במילוי, כלומר, הקנה לך חבר כאן זה הציר, זה מה שממלא את הכל, ובאמת, ועשה לך רב, זה שיש מישהו שהוא מעליך, אבל תעשה אותו רב, תתחבר איתו, הוא המשפיע שלך, אבל המשפיע גם צריך להיות חבר, כמו שאמרנו, ולפעמים גם הפוך, לפעמים צריך לקחת את החבר ולעשות אותו משפיע, עשה לך רב, הרב יעשה מבצע של עשה לך רב, שלכל אחד יהיה לו את הרב שלו, כל איש יהיה לו משפיע, כל אישה תהיה לה משפיעה, והרבי דיבר על זה מאוד חריף, אמר, תמצא מישהו, ואם אתה לא מוצא מישהו שראוי להיות הרב שלך, שהוא מעליך, לא, אז תיקח מישהו שווה לך, ואם אין לפי הדמיון שלך מישהו שווה לך, קח מישהו פחות ממך, אבל זה לא משנה, כי אתה צריך מישהו בעבודת השם שיסתכל לך מבחוץ, אדם קרוב אצל עצמו, מישהו יסתכל לך מבחוץ ויתן לך עצות טובות, אז עשה לך רב, לפעמים זה עשה לך, כי אין לך, אין מישהו שהוא רב בעצמו, אתה צריך לעשות אותו רב, להגדיל אותו, אז יכול להיות שיקח את החבר ותעשה אותו רב, בוודאי הרב אמור להיות החבר שלך, וקנה לך חבר זה שתהיה חבר עם מי ששווה לך, חברות הטובה בעבודת השם, וגם הווה דן את כל אדם לכף זכות, גם אומר אותו דבר, כל האדם כאן הוא פחות ממך, הוא נראה לך פחות, תדון אותו לכף זכות, הוא יכול להיות חבר שלך, עוד פעם, אדם יכול להרגיש שמי אני יכול לפתוח את הלב ולדבר באמת על עבודת השם, הרב שלי מעליי, אני קצת מתבייש, אני לא ברמה שלו, אבל כדאי להתאמץ, והוא גם צריך לשדר שהוא חבר שלי, אז יקל. החבר שלי, שנינו רוצים אותו דבר, שנינו מדברים בעבודת השם. אחרים לא יבינו אותי. הם פוסט המנשן, גרובה מנשן, אנשים פשוטים, אנשים גסים, מי יקשיב לי, מי ידבר איתי? לא, הווה דן את כל האדם כף זכות, גם הוא רוצה את מה שאתה רוצה, גם לא יש כוונות טובות. גם הוא רוצה לעבוד את השם, תפתח את הלב, תדברו, יכול להיות שהוא קצת מושפע ואתה משפע, גם תהיה חבר. אז כל המשנה הזאת, עשה לך רב וקנה לך חבר, והווה דן את כל אדם לכף זכות, הכל משנה שאומרת, הכל חברות טובה, הכל חיבור טוב. שיהיה כאן עוד עניין שלהם, אפילו לא נגענו בו כרגע, נגיד אותו ממש בפתיחה, זה רמז, שאדם חבר רב, כל האדם לכף זכות חבר. אם עשה לך רב, קנה לך חבר, והווה דן את כל האדם לכף זכות, אדם חבר רב, ראשי תיבות אחר. יש כאן תיקון לאחרות, יש אחר שהוא קליפה, כן, השם לוקנו השם אחד, עם דלת רבתי להבחין מי לא יהיה בך אל זר ולא תשתחווה לאל אחר, עם ריש רבתי יש אחד ואחר, אבל כאן יש איזשהו אחר דקדושה, מה אחר דקדושה? קודם כל, יוצא כאן שיש, זה חוזר, הנפש הבהמית אמרנו שהיא אחר, היא אחרת, הנפשות אלוקיות מתחברות והנפש הבהמיות נשארות אחר, אבל עם זה צריך להתמודד.
האדם, חבר רב, זה מי שעוזר לי להתמודד עם האחר, זה שתי נפש אלוקית נגד אחר אחד, נגד נפש בהמית אחת. ויש כאן משהו מאוד עמוק, מה זה האחר הזה? אחר זה לשון אחור. בדרך כלל מבינים אחור כמשהו לא טוב, עמידה אחור באחור. אבל יש משהו שכל העמידה פנים בפנים זה ידיעה. אחור וקדם צרטני, הקדם הוא ידיעה. שני אנשים שיודעים אחד את השני, האדם ואלוקים שיודעים, השם יודע אותי, גם חיבה, ידעתיו למען אשר יצווה, זאת שום חיבה, אבל הידיעה הזאת פנים בפנים היא שהשם יודע הכל. מאז ומקדם יודע מה שיהיה, יודע מה שהיה. האחר זה האחור זה הבחירה, שאני נברא ועומד עם הגב לקדוש ברוך הוא. יש לי את הכיוון שלי. אני בוחר, אני אחר. בשביל זה השם ברא את העולם. בשביל הבחירה החופשית, בשביל המקום לאדם לעשות מה שהוא רוצה, בתקווה, ברצון, שזה ילך הפוך, שזה ילך ל... שהוא יבחר טוב, שהוא יבחר בשם, אבל מתוך בחירה, שהוא יקיים אחרי השם אלוקיכם תלכו, כן? זכרתי לה חסד נעורייך, אהבת תלותייך, לכתך אחריי במדבר. אני אחר, ואני הולך אחרי אהוב ליבי, ברצוני, בבחירתי, גם נישואים, שניים, למעלה הם היו אחד. החידוש שהם ירדו לעולם, הם נהיו אחרים, והם החליטו להתחתן. כשאני אחר, כשיש לי את הבחירה שלי, יש לי גם אחריות. נישואים מתחילים מכתובה ולקיחת אחריות. אם הכל ידוע מראש, אין לי שום אחריות. דווקא כשאני עומד עם האחור שלי, דווקא כשאני אחר, יש לי גם אחריות. ושוב, שם מתחיל החידוש של עבודת השם בעולם הזה, שם מתחילה הבחירה החופשית. רק מה, יש חשש שאני אבחר לא נכון. בשביל לבחור לא נכון, אני צריך חברים טובים. אני צריך עשה לך רב, וקנה לך חבר, והביא דן את כל האדם לכף זכות. וגם המערכות יחסים האלה מאוד מודגש במשנה, זה שזה לא משהו טבעי או ממילאי או מישהו הרב, אז אתה בטל, עשה לך רב. מישהו שהוא טבעי, ספונטן, אתה מתחבר איתו, לא, קנה לך חברים. כל אדם, אתה לא נוח לך איתו, תדון אותו לכף זכות. האחרות הזאת שלי נותנת לי בחירה. עשיתי גם זר, אבל שוב, יש לי בחירה. יש לי בחירה לא להיות זר. יש לי בחירה לעשות רע ולקנות חבר, ולדון כל אדם לכף זכות. ובשביל מה אני עושה את זה? בשביל לתקן את האחר. הרב עוזר לי, בשביל לתקן את האחר הבוחר. רב נותן לי עצות הדרכות, מה נכון, החבר עוזר לי ליישם אותם, לדון כל אדם כף זכות זה מלמד אותי להתייחס לכל המציאות, אני דן את המציאות בשביל לדעת איך להתייחס אליה, המעטפת הזאת, שכולם חברים לעשות רצון השם, זה מה שנותן לי את הכוח ואת היכולת לבחור בטוב, רק אמרנו שיש כאן גם תשובה לשאלה למה צריך להגיד לרבי, הוא לא יודע לבד, אני לא רוצה לבוא לרבי בידיעה, אני רוצה לבוא לרבי בבחירה, השם ברא עולם שיש בחירה, המערכות יחסים עם השם מתבסס על זה שיש בחירה, שהשם לא יודע, יש לי בחירה. אם השם יודע, זה משביט את ה... אם השם רק יודע, אם יש רק ידיעה, זה משביט את הבחירה, זה משביט את הרצוניות שלי בקשר. וגם עם רבי זה אותו דבר. פעם חבר התבטא שכשהוא נכנס לרב, ממש הוא יודע עליי יותר ממה שסיפרתי לו, אני לא רוצה להיות, הוא יודע, רוח הקודש, אבל אני לא מתנהל ככה עם אנשים. זה מפחיד אותי להיות בחדר שיודעים עליי יותר מה שאמרתי בעצמי. וגם כשהרבי מקרין את זה, להרגיש טוב אם היו סיפרנו שחסיד צריך להיכנס לספר לרבי הכל. היו חסידים שיחסים לרבי, יש סיפורים מחסידויות שנכנסו לרבי הפוך, מתוך הנחה שהוא יודע הכל, ואני לא רוצה שהוא יודע הכל. חסידים שהניחו שהרבי קורא הכל למצח, אז לפני שהם נכנסים לרבי, הם מורידים את המצחייה על כל המצח. נכנסים ככה עם כובע ככה. אם הרבי יודע, אז הוא לא צריך את המצח. בסדר, אבל להמחיש, אני לא רוצה שידוע עליי הכל. לא, צריך שאני כן ארצה, אבל שאני ארצה. נדמור הזקן מתאר מה זה קשר של רבי וחסיד בהקדמה של התניא, אז אומר ביודעי ומכירי כאמינה, אשר היה הדיבור של חיבה מצוי לבנותינו, וגילו לי כל תעלומות לבבם ומוחם ולבם ולבם ונפשם בעבודת השם. אתה יודע הכל. אתה לא תקשיב לי. החסיד לא מניח שהרבי יודע הכל. הרבי לא רוצה שהחסיד יניח שהוא יודע הכל. הוא רוצה שהוא יבוא ויספר, והוא יגלה את הלב שהם יהיו חברים. ובמובן הזה, שוב, החבר הטוב אומר לי, מה לשאול את הרבי, אומר לי, מה לבחור להביע. הקשר לא מבוסס על ידיעה, מבוסס על בחירה. שוב, ואז האדם שדנים אותו, האדם ודן את כל האדם מכף זכות, והחבר, קנה לך חבר, והרב, ועשה לך רב, כולם מתקנים את האחר הזה,
שיש בו גם מעליות, שוב, גם מעלה של בחירה, וגם מעלה של, גם חיסרון של אחרות, של זרות, של פירוד, של העולמות התחתונים, עולם האצילות, הכל ידיעה אלוקית. בעולמות התחתונים, עולם הבריאה, עולם של שכל, צריך לסל לך רב, שיגיד לך מלך, שמתקן לך את השכל. עולם היצירה, עולם של רגש, של קשר, צריך קנה לך חבר, חברות טובה. עולם העשייה, עם כל האינטרסים שלו, והאינטריגיות שלו, והרגשה שהכל שם, כל מעשי העולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו, שם צריך לקיים הבית דן את כל האדם לכף זכות. וכמו שרבי נחמן אומר, זה באמת מעלה אותו לכף זכות. תדבר על הנקודה הטובה שלו, הוא באמת יהיה אחר. ההתנהלות שלך בעולם תהיה אחרת. החברות הזאת מתקן, החברות מתקנת את האחרות. השתי נפש אלוקית נגד נפש בהמית אחת, זה לא בשביל להחביץ נפש בהמית אחת, זה בשביל לעזור לה ולכוון אותה לבחירה בטוב. אז עד כאן מהלך מאוד יפה ויסודי, שנמצא כרגלנו ביום חמישי בנפלאות של השבוע. נחזור בקיצור, בתמצית. יש... היסוד של עבודת השם בדרך חסידות זה חברות. כששני חברים מדברים בעבודת השם, זה שני נפשות אלוקיות נגד נפש בהמית אחת, כי הנפשות הבהמיות נפרדות, הרע הוא מפורד והוא אינטרסנטי והוא דואג לעצמו, אין באמת חיבור, והטוב הוא כולו חיבור ואהבה וקשר מלא, מה שמתחבר זה הטוב שלנו, לא הלא טוב שלנו, והדבר הזה נכון בכל הרמות, גם המשפיע, המדריך צריך להיות חבר, גם המושפע צריך להיות חבר, כמה שאנחנו בונים עולם יותר של חברות פנימית, חברות של פתוחה לדבר בעבודת השם, ככה אנחנו מתגברים על הזרות, על האחרות, ומכוונים טוב את הבחירה החופשית שלנו.